שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו מקליטים היום ביום הפיגועים בירושלים, ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו ערוץ טוב. ושלום לך, אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, הממונה על המנהלים החברתיים ועל התרבות היהודית, ונדמה לי שאתה עוסק בעוד כמה תחומים בעיר הזאת, איש פעיל בירושלים. ואני אתחיל איתך ביום הפיגוע, דווח לי משהו מהאווירה בעיר. האמת, בעיר מי שמסתובב לא מרגיש במה שקרה היום בבוקר לצערנו. זה המקום קודם כל לשלוח את תנחומיי למשפחת הנרצח שגר בהר נוף, תושב ירושלים, והחלמה מהירה, רפואה שלמה לכל הפצועים והפצועות. מרכז ירושלים נראה כמתנהל בשגרה. תחנות האוטובוס עמוסות בנוסעים, הרכבת עמוסה בנוסעיה, הכל בשגרה. יש תחושה שכוחות הביטחון, המשטרה ומד"א נמצאים יותר, מורגשים יותר, אבל לצערי הרב, תושבי ירושלים מנוסים, לצערנו הרב, בפיגועים. ובואו נקווה שאנחנו, שזה היה משהו חד פעמי ושזה לא יהפוך להיות גל, כמו שכולנו חוששים שזה. כירושלמי לשעבר, ואני זוכר היטב את הפיגועים, כולל פיגוע שהייתי ממש בתוכו, אני זוכר היטב את החוויה הזו, זמן לא ארוך אחרי הפיגוע, החיים חוזרים לעצמם, ואתה רואה את הירושלמים עומדים בחוויות הקשות הללו. זה בדיוק מה שאתה מתאר. נכון, יש את הפקקים הרגילים איפה שיש, יש את האנשים בבתי הקפה, בעירייה, הייתי בעירייה הכל כרגיל. עוד פעם, אנשים כולם מדברים על מה שקרה, כולם חוששים. מדובר פה באיזה תחילתו של גל חדש, מתפללים שזה לא כך, ומחזקים את ידם של המשטרה והשב"כ, לשים את ידם על האחראים לפיגוע, וכמה שיותר מהר. תאמר לי, יש לנו, כלומר לכם, לי כאן באולפן אין, יש לנו מושג מי עומד מאחורי הפיגוע? הפיגועים צריך לומר? אני יכול לומר שלפחות בעיריית ירושלים, בכל הדיונים שאני נכחתי, כולל דיוני החירום וביטחון וגם דיונים עם ראש העיר של הנהלת העיר, לא דובר איתנו על איזה התראה כלשהי לפיגועים בכלל, ובדפוס הפיגועים שהיה היום בבוקר, שזה מאוד חריג ונדיר, שתי פיגועים במרחק קצר, אחד מהשני, באותם מאפיינים בתחנת אוטובוס, ששתיהם עם מטענים, לא דובר איתנו, אבל מה שאני שומע מהבוקר, שכנראה כן היה מידע כלשהו, ואני לכן אומר, תמיד אומר, הציבור צריך לגלות ערנות, וכל דבר חשוד, לדווח, ואנחנו יודעים שיגאל הפיגועים כמות למוקד 106 בעיריית ירושלים על חפצים חשודים קפץ באחוזים ניכרים מאז שעות הבוקר, וטוב שכך. אני קורא לתושבים לגלות ערנות כלפי אנשים חשודים וכלפי חפצים חשודים. כלומר, מה שאתה אומר לתושבי... אנחנו חוגגים היום בירושלים, חשוב לי לומר, היום אנחנו חוגגים בירושלים את חג הסיגד של אחינו, בני הקהילה האתיופית. אתיופית. קורה היום בירושלים, בארמון הנציב, וגם החגיגות הללו יימשכו כרגיל, כסדרם, כמובן יהיו מאובטחים, וזה גם הזדמנות לאחל לאחינו מהקהילה האתיופית חג שמח. ויחד עם זה להמשיך בשגרה ככל שאפשר, עם הערנות שנדרשת מכל תושב. כלומר, מה שאתה אומר, הנה הייצוג של אותו דבר שדיברנו עליו בתחילת שיחתנו, החיים ממשיכים ואנחנו לא עוצרים אותם ולא נותנים למחבלים להפריע לנו בקיום החיים הסדירים. זה מה שאתה אומר בעצם. אני אומר את זה ממש כך, הניצחון של הטרור ושיבוש חיי האזרחים, התושבים, האנשים שהם לא מעורבים במעגל הלחימה, להעביר את הלחימה, אם אפשר לקרוא לזה, את הגרילה לתוך הממד האזרחי, ולכן אנחנו כעירייה נעשה הכל כדי לא לתת לטרור לנצח, נמשיך בשגרה, בתחבורה ציבורית,
הסתובב ברחובות, וראש העיר כבר נתן הנחיה להחזיר את, את אזור הפיגועים כמה שיותר מהר, שמי שעכשיו היום בצהריים יעמוד, אחרי צהריים יעמוד במקום הפיגוע, לא ידע שהיה שם פיגוע לפני כמה שעות. התחנות ישופצו, העמודים יתוקנו ויוסרו אלה שניזוקו, ולחזור לשגרה, זה הניצחון של, שלנו על הטרור. אריה קינג, המילה האחרונה תהיה שלך, לא שלי. קריאה לתושבי ירושלים, יש לך הזדמנות למסר ישיר שלך, סגן ראש העיר, לתושבי העיר. כל התושבים, לצאת לרחובות, ליהנות, לקנות, לטייל, לצאת לעבוד, להגיע ללימודים, מי שבאוניברסיטאות, במוסדות החינוך, היום לצערנו הרב בפיגוע היו גם הרוג וגם מספר פצועים, הם תלמידים ממוסדות החינוך, אנחנו נחזק אותם, אנשי מערכת החינוך נמצאים כבר בבתי הספר, כבר בקשר עם המשפחות, להמשיך בשגרה, ולא לתת, כמו שאמרתי, לא לתת לטרור, לא לתת למחבלים, להפיל את רוחנו, אלא להתעודד ולדעת שנגזר עלינו. אלה החיים במדינת ישראל, כנראה, כמו במדינות אחרות בעולם, ואנחנו ננצח, אנחנו בכיוון חיובי. ירושלים נבנית, ירושלים פורחת, ירושלים פשוט מלבלבת היום בצבעים יפהפיים, ופעולות ואירועי תרבות מדהימים, ואנחנו נמשיך ככה, אני מבטיח לכם, לא ניכנע לטרור בשום מקום, ולא בירושלים במיוחד. אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים, אני מודה לך מאוד, ואני מודה לך גם על דבריך האופטימיים וקוראים לאופטימיות. תודה רבה לך, שלום לך, ושלום לכם גבירותיי ורבותיי בבית, שלום ולהתראות.